אנחנו ממש בסוף של השיעור של היום למדנו על רגשות פשוטים, רגשות מורכבים, על אמונות, למדנו איך להשתמש במצפן של הגוף שלנו על ידי שאלות של כן ולא, כדי לעשות drill down על רגש ספציפי, למדנו טכניקות איך משחררים ממש בעזרה ראשונה ובקלי קלות רגשות גם על ידי התנועה עם המרידיאן השולט וגם על ידי המדיטציה של האצבעות. כמובן שהמידע הזה הוא ממש קצה הקרחון, יש כל כך הרבה, אבל המידע הזה שימושי ויעיל, ובעיניי בתור התחלה מספק מענה לא רע בכלל. ועוזר לנו לעבור ממצב של קורבנות ותגובתיות ומסכנות למצב של נוכחות, הקשבה ויותר להבין מאיפה דברים באים. אפילו בעצם זה שנתחיל להתרגל לשאול את השאלות האלה. האם זה שלי? האם זה תורשתי? האם הרגש ישתחרר? האם יש פה עוד משהו שאני צריך לדעת? האם הכאב הפיזי שיש בגוף, יש שם רגש תקוע? יש פה אין סוף שאלות שאפשר לשאול אותן. בסופו של דבר עיקר העבודה זה השאלות שאנחנו שואלים.